חשוב להאריך בדלת. עכשיו, זה מתחיל כבר להיות קצת בעייתי. זה אות בלי הברה. אז איך זה? אחד... לא, אם אתה אומר שוונה, זה כבר לא טוב. זה לא שוונה. זה לא דה, זה לא דה, אין היי שמה. אז זה מה, אחד... לא, זה... אם כבר חשבנו שזה לא נשמע רציני, אנחנו מתחילים להתקרב כבר למגורך. כן? איך אני בדיוק מעריך דלת? איך אני עושה את זה? לשון בין השיניים. כן, בסדר, אבל צריך להבין את העניין. ואז אומר רב אשי, מאיר, כן? אבל אתם חושבים שהוא יאיר מה שאנחנו חושבים? אין, ממש לא. הוא יאיר, אומר, כן. אבל שלא יבלע, יחטוף את החלט. אנחנו לומדים את הגמרא הזאת, מישהו מוכן... זה אותו רב אשי שכתב את הגמרא הזאת. מישהו מוכן להסביר מה קרה פה עכשיו? כאילו, מה זה היה? מה זה היה? תגיד אחד ותעשה דלת ארוך, למרות שזה בעייתי, אבל אל תבלע את החטא, כאילו, בראש אני אבלע את החטא, לא אבלע את החטא, כי אמרת לי לעשות ארוך. כאילו, לא יודע. אבל העיקר שאתה מקבל חיים ארוכים. מסביר הרבי יוסף יצחק. יש אור אחד מהמאמרי חסידות שלו, אני לא אחזור עליכם איתכם על כל המאמר, ממש שורה אחת, תמצית, שורה תחתונה, כמו שאומרים מהמאמר. אומר ככה, הרי מי שלומד את ההלכה, לומד את הגמרא לפני זה, יודע שכשיהודי אומר, שמע ישראל, השם אחד, זה מצוות הלב, שם יש חיוב על פי הלכה לכוון. לכוון מה? שהקדוש ברוך הוא המקום של הכל. והוא שולט בכל. שם אלוקים, השם אחד, לא... באמת, אחרי מה יש לי מישהו לא קוראים לקראת שבעה? נכון, וככה זה בהלכה. תגיד את הכוונה, תגיד את הכוונה. נכון, משהו. לא, זה נכון. תחפו לך על דרך, תחפו לך על דרך. כן. שהכוונה לחשוב שהקדוש ברוך הוא שברא את הכל, הוא נותן לנו את הכל, ושהכל מאוחד איתו. שולט בשבוע. ואין הבדל. עכשיו, אומר, מה אומר לנסוק? אומר ככה, מי שמעריך, לא בכל, זה לא עיקר הכוונה. אם אחר כך יש איזה פעם הלכתי, זה לא עיקר הכוונה. מעריך בהתבוננות, הרי פה זה עד כאן מצוות הלב, שהפסוק הזה צריך לכוון כשאומרים אותו. אז מי שמכוון, מעריך בכוונה, שהכל זה אלוקות, הכל זה אלוקות. כי כמו שהרמב״ם מתחיל את ספרו משנה תורה, יסוד היסודות ועמוד החוכמות לידע שיש מצוי ראשון, מציאות ראשונית, ממציא כל הנמצאים, וכל הנמצאים גם עכשיו, לא רק במקור, לא נמצאים אלא מאמיתת הימצאו גם עכשיו. אבל זה לא מצווה, אין מצווה כזה. כן, וזהו שאומר, בהלכה ד' הוא אומר, וזהו, מה אתה אומר שזה לא מצווה? וזהו שאומר הכתוב, אנוכי השם אלוקיך, זו המצווה הראשונה של עשרת הדיברות לפי הרמב״ם. מי שלא לומד חסידות כדי להתבונן בזה כמו שצריך, אז לפי הרמב״ם יש ספק איך הוא מקיים את המצווה הראשונה של עשרת הדיברות. אחר כך שבוע לדבר איתנו על סוכה. לפני שתדבר איתנו על סוכה, יש לדבר על עשרת הדיברות ועל המצווה הראשונה של עשרת הדיברות, שאנוכי השם אלוקיך, שיש יותר מיהודי טוב, שאתה יכול לעצור אותו, להגיד, תגיד לי, מה המצווה אנוכי השם אלוקיך? מה המצווה? והוא יגיד לך להאמין באלוקים. ועל זה אומר הרס"ג, מי שחושב שאנוכי השם אלוקיך זה להאמין באלוקים, הוא פשוט חסר שכל. למה? כי איך מישהו שאני לא מאמין בו יכול לצוות אותי משהו? חשבתם על זה? הפוך על הפוך על הפוך. אם אתה חושב שהמצווה הראשונה זה להאמין באלוקים, אתה חסר שכל. זה לא אני שאומר את זה. זה אחד מהראשונים. גאון? למה? כי איך אתה יכול לחשוב שמי שאתה לא מאמין בו יכול לצוות אותך משהו? אם אני לא מאמין בו, הוא לא יכול לצוות עליו. כן, אבל הוא אמר שאתה חייב להאמין. הוא לא אמר, כי הוא לא קיים. כן, אבל אתה חייב. מי אמר? זה הגזע האתאיסטי. אבל הוא לא קיים. הוא אומר, אמונה באלוקים זה לא מצווה, זה בסיס. וזה הגיוני לגמרי. כי אם אתה אומר, זה מצווה, מצווה של מי? מי נתן את המצווה הזאת?
אז אתה כבר מאמין בו. אבל לפני... אתה חייב להאמין בו לפני שאתה יכול להגיד את המילה שלא פוצה בן נוח. אז מה המצווה המוכיע השם אלוקיך? נתקענו, נכון? נעשה ונשמע. נתקענו! כולם הולכים, רבנים גדולים, זקנים לבנים, סליחה לביטויים, מסתובבים ומסבירים לאנשים שאנוכי השם אלוקיך זה להאמין באלוקים. והראשונים, זה לא אני, זה לא איזה שחבדניק, ג'ינג'י שאומר את זה. הראשונים שמדברים את זה במצוות אמנת אלוקות, מכנים אותם חסרי שכל. ולמה אנשים לא יודעים את זה? כי הם נתקעו בבבא מציע. או בבבא קמא. הם יוכלו לצטט לך אלף פלפולים עם חידושים של רבנו חיים ושל הגריז ושל עוד דברים על עוד איזושהי סוגיה בנזיקין, אבל דברים בסיסיים של עשרת הדברות באמונה באלוקים. אין. לא יודעים על מה הם מדברים בכלל. אין להם אמונה. לא אמונה על פי תורה. מה זה להאמין? להאמין מה? שיש אלוקים? אומר רמב״ם לא. זה לא רק המצווה. אומר רמב״ם, המצווה של אנוכי השם אלוקיך, רמב״ם, יסודי התורה, פרק ראשון, משנה א', פרק א', פרק א', הלכה א', המצווה זה להאמין שכל מה שקיים, קיים מאיתו יתברך. זה המצווה. לא להאמין שהוא קיים. להאמין שהמציאות שלו היא המציאות של כל המציאות הקיימת. זה כבר משהו אחר ממנו. זה אני מאמין. יפה. זה המצווה. עכשיו תחשב, תלכו ותחפשו הרבה אנשים שיוכלו לצטט לכם את זה כמו מצווה של עשרת הדיברות. אז הרבה היו ככה, בדיוק, זה השיחות כאלה. אני מאמין שיש אלוקות. אוקיי. אני מאמין שמישהו ברא את זה. אוקיי, אנחנו מתקדמים. אני לא מאמין באלוהים. אבל אתה מאמין. באדם שבא. לא, לא מאמין בתורה. אוקיי. אמרת אבל משהו עכשיו? היה, הגיע, מי ברא? האל ברא, כוח עליון. ככה פלפולים, עד שש בבוקר. אוקיי, אני... אבל זה גם הרבי אומר, מבקש מאיתנו, ליישם את זה במעשה קודם כל. לכן, הדרך של להחזיר בתשובה של אנשים, של לקרב אנשים... לא, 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 השמחה שנכנסת... אבל אם אתה שם לב... והוא יוצא... יש תנועות של החזרה בתשובה, וכל הכבוד להם, יש להם המון זכויות, אבל שהתהליך שלהם הוא קודם כל, בוא נעשה סדנאות של עקרונות, של להבין שאלוקים קיים, שהתורה באה מן השמיים ושמת, שיש גן עדן וגיהנום. בוא נתחיל ככה, ואז כשאתה תהיה משוכנע מה יסודות, אז... תקבל עליך לקיים מצוות. הרבי בא בדיוק הפוך. אתה פוגש מישהו ברחוב, אתה לא שואל אותו במה אתה מאמין, אם מה אתה מסכים. לא, לא, לא. הרי ג'וש? בוא תניח תפילין, אחי. ואז הוא אומר, דקה, אתה יודע, אני לא בטוח שאני מאמין באלוקים. מה אתה אומר? דקה, תחזור אחריי את הברכה, אחר כך אתה רוצה, אני אוכל לדבר על זה. או שלא. כאילו זה מעניין אותי. אתה מאמין, לא מאמין? לא מאמין, בוא תשים תפילין! כמו שדיברת לפני על קריאת שמע, אני מאמין שכל ילד שאתה עושה נותן לו לעשות קריאת שמע, איך הוא עושה אותה? סליחה, אני אספר לך סליחה, ואני מבקש מראש, אני מבקש מראש סליחה של הרבנים שיושבים פה, בהתוועדות חסידית מספרים גם דברים יותר עסיסיים. אני שמעתי פעם בכינוס השלוחים, אחד מהשלוחים, שהוא שליח בקמפוס, באוניברסיטה בארצות הברית, שסיפר את הסיפור הזה. הוא היה שם, היה לו סטנד ברחבה של הקמפוס ביום שישי. היה לו גם תפילין, אם הוא היה רואה סטודנטים, וגם נרות שבת, אם הוא היה רואה סטודנטיות. ועברה סטודנטית אחת, או שהוא היה מזהה, או שהיה שוהד. והוא ראה סטודנטית אחת, והוא אמר, you Jewish, you Jewish, ואז היא התקרבה קצת, היא אמרה, כן. אז היא אמרה לו, I have Shabbos candles, יש לי נרות שבת קודש בשבילך. ואז היא אומרת לו ככה, אבל בהתרצה, אני לסבית. אז הוא אומר, אז הוא פותח את התיק, מוציא נרות שבת, הוא אומר, יש לי במיוחד, היום הבאתי נרות שבת ללסבית. אז היא לוקחת, היא אומרת, זה בדיוק אותו דבר כמו אחרים. הוא אומר, נכון. שאלתי אותך מה אתה עושה בחיים, דיברתי איתך על שבת.
מה היא התכוונה להגיד? היא התכוונה להגיד, טוב אותי. היא התכוונה להגיד, אתה לא מקבל אותי כפי שאני. אמרת, אני לא אמרתי מי יקבל, מה מקבל. אני מדבר על שבת, זה מבצועי. אני מדבר על תפילין, מה את עושה? מי זה מעניין עכשיו? כאילו, מה, אני שכה עושה? זה שליח אמיתי, מה זה מעניין אותי עכשיו? מי מדיבר על זה? למה את מזכירה את זה בכלל? כי זה לא שונה, תחשבו על זה דקה. אם זה היה, נגיד, גבר, פה ברחוב, שהיה אומר לי, אני לא מאמין באלוקים, הייתי שם את התפילין חזרה בתיק? לא. אותו היגיון, נכון? מה זה קשור עכשיו? מוטיבציה יותר גדולה. מה? לא, כן, לא, לא משנה. מה זה קשור? אני לא בא לדבר איתך לא על דעות, ולא על נטיות, ולא על חיים אישיים. אני עכשיו מדבר על מצווה אחת פה ועכשיו, נקודה. זהו. וזה הגאונות של המסורת. אנחנו לא פותחים עכשיו את כל מה. עכשיו צריך לפתור את כל התיקים? זה אי אפשר, זהו. בואו לא נפתור את כל התיקים. מדליק נר שבת, תגיד, משה, אני לא מאמין באלוקים ולא מאמין בשבת. עדיין תדליק, נכון? ככה זה. אז אנחנו חוזרים לעניין הזה. מה אומר הרבי אריאז? אומר הרבי אריאז, כל המצווה של קריאת שמה זה לכוון על אחדות השם. לכוון על כך שהקדוש ברוך הוא המציאות של כל העולם. זהו המצווה של אחדות השם. אנשים, נכון, בראש שלהם הם אומרים, הקדוש ברוך הוא שמה, למעלה, זין רקיעין, ולמטה, ובכל העולם, והם מחטיאים את המטרה, הם לא מכוונים על פי הלכה. אומר לכם, למה? כי הם לא עושים אחדות השם, הם עושים החצת השם. הם פשוט שמים קופי של השם בכל מקום. זה לא אחדות השם, זה ריבוי השם. אתה שם השם אחד ברקע השביעי, ועוד השם אחד ברקע השישי, ועוד, אתה לא אומר שהם כולם מחוברים וי-פיי, וואי, איזה יופי. אחדות השם זה שאתה אומר שהשבעת הרקיעים והארץ הם דבר אחד. מה הם? הם השם. לא השם נמצא שם, יש הבדל גדול. פעם שאלו לשני אנשים לצייר ציור של העולם, ואיזושהי המחשה של הבורא. משהו, של היקום הבורא. אז אחד לקח ציור, נורא קשה, עשה כדור הארץ, כוכבים, משהו, ואז הוא עשה כזה גלים של אנרגיה שעוברים בכל הדף, כן? והגלים של אנרגיה מסמלים את הבורא. אוקיי. השני שהיה חסיד, צייר גם משהו כזה, כמו גם כדור הארץ, חץ, I was here, כן? בסדר, הייתי כאן, ודברים כאלו, וכוכבים, והחזיר את הדף. אז המרצה אמר, כן, אבל המשימה הייתה יקום ונוכחות של הבורא. איפה שמת פה את הבורא? הוא אומר, הבורא? הבורא זה הדף והדיו. אם אתה מסמל את הבורא, לא הבנת מה זה בורא. הדף זה הבורא, הדיו זה הבורא. מה זה אומר? זה אומר, פה אנחנו במשל. זה אומר, מאוד מאוד, זה לי בפנים. כל דבר קיים הוא התפשטות של אלוקות. כל דבר קיים חדור בתור הרוחני. אז ברור, אחר כך יש דרגתיות, הגשמיות, הדרגת האנרגיה של האנרגיה הרוחנית, היא מאוד מאוד נמוכה. נשמה של יהודי הכי גבוהה שיכולה להיות, כי חלק אלוקם ממעל ממש. ופה אנחנו מגיעים. אומר רבי אריאז, רבי יוסף יצחק, כשאתה עושה קריאת שמה, אתה יכול לצעוק שמה ולחשוב ישראל, השם אלוקנו השם, אבל אתה יודע איפה אתה צריך לעצור, לעצור? באחד. באחד, קח נשימה ארוכה ותחשוב על זה טוב טוב, אחדות השם. אומר על זה רב אחא בר יעקב, כן, ואתה יודע איך אני ידע שהפנמת את זה? אם לא משנה איפה אתה נמצא,
אתה תמיד תהיה יהודי מחובר לקדוש ברוך הוא. ובדלת, בדלת רוחות העולם.